ביום אחד, בלי אזהרה או סיבה נראית לעין, כל הלוויינים המלאכותיים של האנושות פתאום נעלמו. הראשונים להבין את המצב הם מספר מפעילים ממשלתיים ומסחריים. אבל הרבה לפני שיש להם זמן לאבד מה קרה, מיליונים שיושבים על הספות שלהם נעשו מודעים שמשהו השתבש. טלוויזיה שמשודרת או מועברת דרך לוויינים שולטת בשוק לתוכניות בינלאומיות כמו גם כמה ערוצים מקומיים, אז ההיעלמות גרמה להפרעות מיידיות, בכל העולם. האנשים הבאים שהושפעו הם אלו שנוסעים באוויר, בים או ביבשה. כששירותי מיקום גלובליים, ניווט ותזמון, הפסיקו לחלוטין. טייסים, קפטנים ונהגים צריכים לקבוע את המיקום שלהם בשימוש במפות ובמכשירים אנלוגיים. מטוסים, ספינות ורכבים קרקעיים נעצרים, מקורקעים. או חוזרים לנמל. בינתיים, לבקרי תעופה יש משימה קשה לפניהם: למנוע ממטוסים להתרסק. תוך שעות רוב התנועה בפלנטה עוצרת בחריקה. ההשפעות לא מוגבלות לבידור ותנועה. כל מיני סוגים של מכונות, ממערכות חימום וקירור לקווי הרכבה, מסתמכים על מערכות תזמון סופר מדויקות, מבוססות לוויינים. ולהרבה אין בכלל או כמעט בכלל מערכות גיבוי. רמזורים ומערכות שליטה אחרות בכבישים מפסיקות להסתנכרן. אז משטרה ואנשים טובים באים לכוון את המכוניות הנותרות ולמנוע תאונות ככל הניתן. ההשפעה הכי קטסטרופלית עדיין לא הגיעה, בגלל שבשעות הבאות כלכלת העולם עוצרת. מערכות חותמות זמן מבוססות לוויינים משחקות תפקיד קריטי בהכל מקורי כרטיסי אשראי ובורסות למערכות שעוגבות אחרי עסקאות. אנשים לא מסוגלים למשוך כסף או לשלם בצורה אלקטרונית. שרשראות אספקה ולוגיסטיקה של סחורות חיוניות כמו אוכל ותרופות מתפוררות, ומשאירות אנשים לשרוד על מה שזמין מקומית. רוב המדינות מכריזות על מצב חירום, וקוראות לצבא להחזיר את הסדר. זה יכול לקחת קצת זמן. רוב מערכות הניווט והתקשורת לא פעילות יותר. אז שרשרות פיקוד צבאיות יכולות להיות באי סדר. הרבה כוחות, כולל אלו שפרוסים, נשארים לבדם. מפקדים של צוללות גרעיניות ומרכזי שליטה בטילים תוהים אם ההפרעה היא תוצאה של התקפה עוינת. איזה מין החלטות הם יקבלו על סמך מידע חלקי? אפילו במקרה הטוב ביותר, הציוויליזציה שלנו חוזרת אחורה מספר עשורים לפחות. זה בגלל שלמרות שהם תופעה חדשה יחסית, לוויינים החליפו במהירות טכנולוגיות מסורתיות ארוכות טווח יותר. השילוב של מיקום גלובלי והאינטרנט אפשרו אותות כמעט מיידיים, שיכולים להסתנכרן באופן חובק עולם. הרבה מערכות שבהן אנו משתמשים ביום-יום נבנו על הבסיס הזה. לחזור למערכות התקשורת של אמצע המאה ה-20 לא יהיה עניין פשוט. בהרבה מקרים נצטרך לבנותן מחדש מההתחלה. בעוד ההיעלמות הפתאומית בניסוי המחשבתי הזה לא סבירה, יש שני מקרים מאוד מציאותיים שיכולים להוביל לאותה תוצאה. הראשון הוא התפרצות סולארית חזקה כל כך שהיא צולעה את המעגלים של הלוויינים, כמו גם הרבה מכשירים אחרים ורשתות חשמל מסביב לעולם. והשני הוא תגובת שרשרת של התנגשויות במסלול. עם בערך 7,500 טונות של חלליות ישנות, טילים משומשים וציוד שיושלך שמקיפים את כדור הארץ במהירויות יחסיות שמגיעות עד 56,000 קילומטרים לשעה, אפילו עצמים קטנים יכולים להיות הרסניים מאוד. התנגשות בודדת בחלל יכולה ליצור אלפי פיסות זבל חדשות שיובילו לתגובת שרשרת. החלל הוא עצום, אבל רבים מאלפי הלוויינים שנמצאים כרגע במסלול, חולקים את אותן הדרכים המהירות מסלולית למטרות הספציפיות שלהם. ומאחר שרוב העצמים שנשלחו לחלל לא תוכננו במחשבה על היפטרות, הדרכים המהירות האלו רק הפכו לעמוסות יותר עם הזמן. החדשות הטובות הן שאנחנו יכולים להגן על עצמנו על ידי חקר מערכת השמש, יצירת אופציות גיבוי למערכת הלוויינים שלנו, ושיתוף פעולה כדי להימנע מטרגדיה המסלולית של האנושות. החלל החיצון, קילומטרים מעל ראשנו, הוא כמו היערות שלנו. המגוון באוקיינוסים והאוויר הנקי. אם לא נטפל בהם כמשאף סופי, אולי נתעורר יום אחד ונגלה שכבר אין לנו אותם. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הירשמו ויישארו סקרנים.